תקשיבו, זה אחד מסוגי האורז הכי מיוחדים שיצא לי להכין. אנחנו רגילים שהאורז הוא בדרך כלל משהו חסר טעם שסופג טעמים, וכאן לאורז יש ניחוח מאושן. טעם עשיר, נגוזי, וואו. אני מתחיל את האורז השחור שלי בטיגון של סלרי וקרישה. יש כאן קרישה אחת בגודל בינוני ושלושה גבעולים של סלרי עם העלים שאני פשוט מתגן ביחד עד שהם מתרקחים. הסיפור של המותג הזה אקו באהו, שזה אורז שמגיע מדלתת המקונג בווייטנאם, אורז שגדל בתנאים הכי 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 טובים שיש לאורז, נקי מאוד, בלי חומרי הדברה, באיכות הכי גבוהה שיש. שבתי עכשיו גם שום, משהו כמו 5-6 שיניים, וג'ינג'ר, חתיכה קטנה קצוצה, וזה פה, וגם נתן לירקות טיפה להתרכך ולאבד מהנפח שלהם. כאן יש לי אורז שחור שאני השרתי שעה במים ושתפתי, ומה שמיוחד באורז הזה, תראו את הצבע, הצבע הזה אומר שהוא מכיל הרבה מאוד נוגדי חמצון שנקראים אנטוציאנינים, בריאים בטירוף, ויש להם טעם נהדר של סיף למנה. הירקות שלי התרקו, הוספתי כפית מלח, ועכשיו אני אוסיף את האורז. שלום לעדים. הוספתי עכשיו קישואים מגורים, היו לי במקרר אז למה לא. עכשיו כל מה שנשאר לי זה רק להוסיף מים, להביא לרתיחה ולבשל. יש לי פה שתי כוסות של אורז, אז אני שם באזור ה-4-5 כוסות מים. האורז הגיע לרתיחה, אז עכשיו אני שם עליו את המכסה, ואת הקטרה הזאת אני אעביר לבישול בתנור ב-150 מעלות, לבערך שעה, עד שהאורז יהיה מבושל.